יש שואלים בחרמון. ישנם גם זאבים ומשפחות של חזירי בר המשוטטות בין פרפרים ייחודיים. וישנו גם זן מיוחד של חתולים. אלה המתעוררים מדי חורף וחיים מחדש. כמו אותם הולכי על שתיים נדירים, שאורך חייהם על ההר נע בין 30 יום בשנה ועד 3 שנים ואף יותר. אנשי ההר קוראים להם. עלה לבעוד בסרטון הבא. השיר לא איתן, הוא בלב, הוא בנפש. הגניס זה דומה, מבוני הרמה, שיגעון לעוברת. חטיבה 810 מציגה אחת טיבה בכל ההר. כשאתה במצפה שלגים בגובה של 2,224 מטר, כשאתה במצבי קיצון כמו חום ולהט מול קור ושלג, כשאתה שומר על הגבול ולעיתים עובר כל גבול, גם השמיים הם לא תמיד גבול לפניך. שם הרי חרמון הושט היד וגע בו. זה התחיל עוד בחלומות הכי פורעים, כמו שחלם אותם פנחס נוי אלוש, שבגיל 15 היה במחנה עבודה בצפון. ועמדנו, והחרמון היה לפנינו. אמרתי, חבר'ה, לצלם, יש לי תמונה על רקע החרמון. אמרתי, אני עוד אגיע לפה, לחרמון. כשבגר וצבר שנות צהל, הוא פיקד במלחמת ששת הימים על גדוד 13, והיה הראשון בכוח הפושט על החרמון. הכרתי כל אבן, עד היום, אם תזיז אבן ברמת הגולן, אני אגיד לך, האבן הפוכה. מלמעלה, מפשקול, ועד למטה, עד בבוא חמה. שני אנשים מגיעים על מסוק אל ההר, נוחתים ללא קרב באחת מהשלוחות, ואיפה שאלוש ניצב, מקבעים מוצב. עליתי ברגל, הסתכלתי, ראיתי. סוריה בידי. אמרתי, פה יקום מוצב. לוקחים פרדות ממג'דל, מעלים בין היתר צריפים רומנים, והרומנים החרמון מתחיל לקרום קור וגידים. אפרים חירם, המכונה פיחותקה, מגיע ב-1970 לרמת הגולן, כמחת 820, חטיבה מרחבית השולטת על כל אצבע הגליל, ממטולה עבור דרך רמת הגולן ועד הכינרת. בתקופה הזו נלחמים במחבלים ובמלחמת התשה מול הצבא הסורי. ההר, שלימים נקרא הר דוב, הופך לפתחלנד. וחיי לארץ הפתח שורץ מחבלים וחורשי מזימות. כיבושו משחרר אנחת רווחה ביישובי הסביבה, הוא משנה אסטרטגיה בכל הקשור בהגנת רמת הגולן. אחרי מלחמת יום הכיפורים, חולקה חטיבה 820 לגזרות משנה. בגזרת החרמונים הוגדרה כמפקדת חרמונים. בפסח הייתה התראה שקראו לה תכלת לבן, ובה נאמר שמחבלים, לא דובר על צבא סורי, לא דובר על בלי קשר למלחמה, מחבלים מתכננים לכבוש את מוצב החרמון. ביקשתי שיחברו שם מוצב, ואז נתתי הוראה לבנות כל יום שוחות קריאה מסקי חול בצורת חט, וכל פעם הקבלנים באו כל יום בטענות שזה מפריע לטרקטורים, נפס להם בסכינים. וככה תפסה אותנו מלחמת יום כיפור בעצם. צור סגי היה מחת 820. בדיוק ערב מלחמת יום הכיפורים הוא עשה חפיפה עם צבי בר. אכן, מצא זמן. שניהם מאותו הרחוב וליד אותו הכפר. כפר המכבייה. הכניסו לנו את הדבר הזה לראש. שאנחנו לא יורדים משם. עד שלא רואים את הדגל של גולני ודגל ישראל שם למעלה. ואתה מאמין שזה חשוב? בטח שזה חשוב, זה העיניים של המדינה, ככה אמרו לנו. העיניים של המדינה הופך גם לאוזניים של המדינה.
ההר הזה מנקז לתוכו לוחמי שדה מעולים ואנשי מודיעין. נפילת החרמון במלחמת יום הכיפורים היא פצע מדמם עד היום. שחרורו מחדש לקראת תום הלחימה הוליד מבצעי גבורה ונחישות. החרמון שוב בידינו. והפעם לקחים חייבים להילמד. ב-30 באוגוסט 1978 מוקמת חטיבת החרמון. אחד הלקחים של מלחמת יום כיפור זה שהעיניים של המדינה לא היו לידיים של המדינה. הם היו המוצב הכי קדמי, הוא היה המוצב שבו היה גם העיניים וגם השכל. והתוצאה ידועה. ואז כבר מחת החרמון. עכשיו במקביל, פשוט להבין את הסיטואציה, במקביל היה מפקד גזרה סדיר של החרמון עם מפקדה סדירה, עם מנהלות, עם אנשי שירותים. אני מדבר על חטיבת מילואים שהייתה צריכה לקריאה למלא את החסר. אלישע שלם, איש רמת יוחנן, צנחן ברמה חברה ולוחם בשסה גידיו, מגייס את החרמון למילואים. וכיאה לכזה, חשוב לו שהוא יכלול יחידת אלפיניסטים, כוחות סדירים מעולים, הקמת מערך מילואים מיומן לשעת חירום ואימונים. קל באימונים, קשה בקרב. קשה באימונים, לא בטוח שקל בקרב, אבל המקצועיות עולה. הרבה מים זרמו מאפשרת השלגים בחטיבה 810. המעבר מהישראלי לערער לא ערער את היכולת המבצעית והפיקודית של החטיבה. יחידת ארז לחילוץ והצלה משכה את החטיבה במלחמת לבנון הראשונה עד לג'בל ברוך. החטיבה התמודדה עם חטיפות וניסיונות חוזרים ונשנים לפרוץ לגזרתה. התמודדות עם הטבע, עם השלג פה ימים ולילות במשך שבועות או חודשים, הוא בהחלט יוצר אתגר ייחודי גם כמפקד, ובטח לאנשים שמשרתים פה, למרות שזה יוצר גם סיטואציות לא פשוטות, אבל הסך הכל, המפגש הזה עם אתר החרמון כאן, עם אנשי נווה עתיב, עם הטבע וכמובן עם המורשת של לפני עשרות שנים, יוצרת פה בהחלט מקום מאוד מיוחד. קובי מרום, הנמצא במרום, מדבר על החרמון כעל בית. המקום הזה הוא עבורי בית שני, המורשת של גולני, ההיכרות שלי היא באופן איטימי עם המקומות ועם הסלעים שעליהם לוחמי גולני דילגו והסתערו לפני למעלה מ-40 שנה, בהחלט תופסת מקום מרכזי בחיי גם היום. בשביל צבי בר, החרמון הוא סמילנסקי. כשהיינו צעירים, אז היו דובים שם וסיפורים על היערות, על החרמון, ואנחנו קראנו זה בנורנו. זה החרמון. הפכו אותו למוצב צבאי. תשאירו אותו כמו שהוא. להלל ולשבח את הטבע, את הנוף, את הכל. צריכים להיות גאים חטיבת חרמון. פנחס אלוש רואה בחרמון כיסופים. עליתי על ג'בל רוס. הר דוב, מה שקוראים לזה היום. על השם הבחור דובי שנהרג שם. אבל מה לא? רמטה, עוד גירשתי את הכפריים משם, ברמטה. פשקול, אני עוד זוכר את השמות, חביבי. 50 שנה, פשקול. מופיד מוצא בחרמון פסגה. החרמון בשבילי הוא לא התחיל בתקופה שהייתי מחת החרמון. הוא התחיל בהיסטוריה שלי, אני התגייסתי לנחל כבן גרעין, והייתי בגרעין נחל למושב שיתופי הר עודם. בתקופה שהר עודם ונווה עתיב היו השותפים באתר החרמון. כך שלפני שהתגייסתי לצבא, עוד עבדתי באתר החרמון. אז בשבילי להיות מחת החרמון זה סגירת מעגל מילדות עד לבגרות. ומה עוד? שמי שניהל את האתר, מנווה עתיב בחרמון, הוא קלט אותי בהר עודם וגידל אותי. אז כשבאתי כמחת, גם לא הייתה גאווה, גם לי הייתה גאווה להיות באמת בתפקיד. יובל בזק מנצנץ בעיניו כשהוא על ההר. אנחנו הסתכלנו על אנשי ההר. אתה יודע, אנשי ההר זה
אנשים שלא עוזבים את ההר גם כשיש שלג וגם שקשה וגם... אנחנו רצינו חטיבה שנאחזת עם הציפורניים בסלעים של ההר. אנשים שמחוברים פיזית אבל גם רגשית. וחלק גדול מהפעילות, גם פעילות החינוך שעשינו, לא רק לחיילים ולחטיבת המילואים, נועד כדי לחזק את הקשר הרגשי של אנשי המילואים של החטיבה אל ההר, אל החרמון. יכירו אותו גם מבחינת המורשת כדי לייצר את החיבור הזה של אותם אנשים שכמו שאמרתי, אנשי ההר כאלה שנאחזים בהר ולא עוזבים אותו ולא חשוב כמה לחץ יפעילו עליהם. כל איש ושנותיו, כל אדם ופקודיו, כל מחט וחוויותיו. ומה שחשוב זה שאותו אחד מאילת, באר שבע, תל אביב או חיפה, אותו המושבניק, הקיבוצניק, החילוני, הדתי, היהודי, הדרוזי, עם ישראל כולו מקבל צו מילואים, ומגיע פעם אחר פעם, בדיוק של שעון שוויצרי, אל שוויצריה הקטנה של ישראל. זאת שאלמלא הגבול לצידה, הייתה כבר פנינה לכל עמי האזור. כאן הולכים על כל הקופה מדי חורף, והתור בקופות ממחיש זאת. השקט של החטיבה נותן רוח גבית למיליוני ישראלים להגיע אל הפקק של הצפון. יכולת התמרון והפילוס, הניידות בכל מזג אוויר, משימות מיוחדות בכל מחיר, כל אלה ועוד במורשת אבות החטיבה ובמסר של 810. חטיבת החרמון נפרדת היום מההר. אולי לא בפעם הראשונה, אבל ייתכן שזו הפעם האחרונה. אבל אנשיה, הם ימשיכו לשוטט, לנווט, להוליך כוחות במצבי קיצון. כמו אותם שואלים הם יגיחו בלילות, כמו אותם פרפרים הם יעופפו בין המוצבים, וכמו אותם חתולים יתעוררו לעת חורף ויחיו מחדש. כי הרי בלי ההר הזה, אנשי ההר לא יוכלו להתקיים 30 יום בשנה, או 3 שנים ואף יותר. זו מורשת שתמשיך ותלך עם כל לוחם באשר הוא, זה לא רק מורשת של גולנצ'יקים, זה מורשת של לוחם לצבא הגנה לישראל. אני חושב שהדבר הזה הוא משהו שאנחנו חייבים להמשיך ולשמר אותו, והוא גם יהיה. כי כל עוד החרמון נמצא שם, ולוחמים ממשיכים להסתכל עליו, לטפס אותו, ללמוד את הקרבות שהיו שם, ללמוד את מורשות הקרב, אז הדבר הזה ממשיך להיות בדנ"א של כולנו. תודה לך 810 על שנתת להר הזה פסגות. תודה לחטיבת החרמון על שמירה מגבוה, על ארץ הצבי. ונתת בנו קיצים וחורפים, מורשת לדורות הבאים. כי החטיבה הזאת, אחת טיבה ואין אחרת.